שלום, שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, וברוכים הבאים לציפי לייב, הוולוג הלייב השבועי שלי, שבכל שבוע אני מעלה נושא אחר שיעזור לאנשים, במיוחד לאנשים שרוצים או להוריד באופן משמעותי, או אולי אפילו להיגמל לחלוטין מסוכר ומאכלים ממכרים אחרים, כמו מה שאני מכנה מבאמים, מתוק בצק ומזון מעובד, שאלה המחלות, אלה המזונות שבאמת גורמים לנו לבעיות. ובאמת, אני לא יודע אם ראיתם את זה, אם אתם עוקבים אחרי הפוסטים שלי במדיה החברתית, ואם לא, אז כדאי, כי יש שם המון חומר מאוד מעניין. אבל אחד מהדברים ששיתפתי זה כתבה ב-Doctors Only, שזה אתר למטפלים רפואיים, במיוחד לרופאים, שדיברו על זה שלטפל בסכרת עולה לנו 29 מיליארד דולר לשנה. Oh my God, 29 מיליארד. שתחשבו שהטיפול האמיתי, האמיתי בסכרת, נמצא בסופר. שם הטיפול היעיל ביותר, לא צריך מרשם רופא, לא צריך תופעות לוואי, כאילו שום דבר. אבל זה לא קורה. למה לא? וזה בדיוק הנושא שלי, של הלייב שלי השבוע. אחד מהדברים שאני שומעת שוב ושוב בלקוחות שלי, אם זה אנשים שמתקשרות להתעניין בסדנאות הקבוצתיות משקל בריא וראש חופשי, שההרשמה לסדנאות ינואר כבר החלה, ואם אתם רוצים לשמוע עליהם, יהיה כאן קישור בהודעה הראשונה. אבל מעבר לעניין הזה, כאילו אנשים שמתעניינות בסדנאות, אלה שאני מלווה אותם, גברים ונשים באופן פרטני ואישי, הזוגות שבאים אליי לעשות, או אפילו מתעניינים, לעשות איזשהו תהליך זוגי של לאמץ אורח חיים בריא כיחידה של בית. כולם, כאילו כל פעם שוב ושוב ושוב, אני שומעת את האנשים אומרים לי, ציפי, מה שהכי קשה לי, אני הכי סובלת ממנו, זה לא השמנה. למרות שיש אנשים שבאים אליי בהשמנה די משמעותית, אבל לא כולם. וזה לא אפילו הפחד מהמחלות. ויש כאלה שבאים אליי עם סכרת, או קדם סכרת, או כבד שומני, או לחץ דם. וזה אנשים חכמים, אנשים שמבינים את ההשלכות של איך שהם אוכלים, והם מפחדים מזה שהם חולים, או אם הם ימשיכו לאכול כמו שהם אוכלים, הם יהיו חולים. עכשיו, אם יש מי מכם שרואים את הסרטון הזה עכשיו, ואומרים, מה, אם כבר יש להם סכרת, אז שיפסיקו לאכול. אז אני הסרט הזה והלייב הזה הוא לא בשבילכם. אתם לא צריכים אותו. אתם לא מבינים, וזה בסדר שאתם לא מבינים. אבל אם אתם מזדהים ממה שאתם אומרים, אומרים, נכון, אני אוכלת, ויש לי סכרת, ואני עדיין אוכלת סוכר, ואני פחדת מזה, ולא מסוגלת להפסיק. אז מה שכולם אומרים לי, שהכי מפריע להם, מה שהם הכי סובלים ממנו, זה יותר מההשמנה, יותר מהפחד של המחלות, או המחלות עצמן, זה ההרגשה ש לא מסוגלים לשלוט. ההרגשה הזאת של חוסר שליטה מול האוכל, שהם רואים אוכל והם לא מסוגלים לבחור לא לאכול, לא מתאפקים, לא עומדים בפיתוי. שלום רונית, איזה כיף לראות אותך והלייקים שלך שאני כל כך אוהבת. והם אנשים, ולמה הם כל כך סובלים מזה? כי בכמעט כל המקרים זה אנשים אינטליגנטיים, שיש להם מסוגלות מדהימה בתחומים אחרים בחיים שלהם. יש לי לקוח אחד, הוא בעל חברה מאוד מאוד מצליחה של רהיטים. יש לי אנשים שבאים אליי ממקצועות של בריאות הנפש,
זאת אומרת, אי אפשר להגיד שהם לא יודעים איך הנפש עובד, איך הראש עובד, איך המוח עובד. אז איך זה יכול להיות? ועדיין, כשזה מגיע לאיזה קרואסון, או בורקס, או פיצה, או השד יודע מה, פתאום הם מרגישים שהם לא מסוגלים לשלוט. ובזה הם סובלים יותר מכל דבר אחר. יותר מזה שמסתכלים במראה ולא אוהבים את מה שרואים. יותר מזה שכאילו צריכים לקחת תרופות וסובלים או מתופעות לוואי של התרופות או מתופעות לוואי של המחלה או הפחד והדאגה של מה שהולך להיות בעתיד. אפילו יותר מזה הם סובלים הכי הכי הרבה מהעניין הזה, מההרגשה של חוסר שליטה בחיים שלהם. וזה אני מאוד מבינה, כי גם אני הייתי שם. והסיבה שכל כך שאנשים לא מסוגלים לשלוט במה שהם אוכלים, אנשים שבאמת מרגישים את החוסר שליטה הזה, בעצם יש פה איזה משהו מאוד פרדוקסלי. כי בעצם המאכלים שהם מנסים לשלוט עליהם, הם בדיוק המאכלים שגורמים להם לא להיות מסוגלים לשלוט. הבנתם את זה? אני אחזור על המשפט הזה. באופן פרדוקסלי, מה שהרבה אנשים לא מבינים, זה שבדיוק המאכלים שהם מנסים לשלוט עליהם, אלו המאכלים שגורמים להם לאבד כל שליטה באוכל. אנשים שניסו לאכול במידה והצליחו, יש להם שליטה, הם מסוגלים, על הכיפק. אולי יש אנשים כאלה שיש להם קצת עודף משקל, שילכו לתוכנית דיאטה סטנדרטי, שאומרת להם שזה בסדר מדי פעם לאכול איזה צ'ופר, כדי לא להרגיש חסך. אבל אנשים ששוב ושוב ושוב נאבקים ועדיין חיים בחוויה של חוסר שליטה מול האוכל, למרות שהם יודעים מה יקרה, אם הם אוכלים יותר מדי, למרות שהם יודעים את ההשלכות של הנזקים, והם סובלים מזה מאוד, אז אולי הגיע הזמן להפסיק לנסות לשלוט, ופשוט להיפרד. להיפרד לחלוטין מהמאכלים, שגורמים לכם לצאת מהשליטה, לא לשלוט. אבל, עכשיו, ועכשיו מגיע הרגע שאנשים נכנסים לפאניקה. מה? לא לאכול מתוקים? לא לאכול בצקים? אף פעם לא לאכול איזה משולש פיצה עם הילדים שלי? זה קשה מדי. ואני אומרת לכם, א', מי שעושה גמילה בליווי מקצועי הנכון ורוכש את הכלים הנכונים, מגלה שזה הרבה פחות קשה ממה שנדמה להם. והדבר השני שאני רוצה לשאול זה, מי שאומר ככה ובאמת חווה את החוסר שליטה, את הסבל הזה מהחוסר שליטה הזאת, אז אני רוצה לשאול אתכם, מה שיש עכשיו זה קל? מה שיש לכם עכשיו זה כזה צ'ופר? זה כזה חיים נפלאים? מה שיש עכשיו שכל פעם שנכנסים לפיצריה יש את מכונת כביסה בראש ומסר מתן, אני אוכל, אני לא אוכל, אני ילדה טובה, אני ילדה רעה, מה אכלתי, מה לא אכלתי אתמול, מחר, קלוריות, זה קל? זה חיים קלים? אז בואו נודה, לכל דבר יש מחיר. והאמת היא שאנשים שעושים גמילה מהמאכלים שגורמים להם לצאת משליטה, מגלים פתאום שנכון, יש ויתור, יש איזשהו אתגר מדי פעם שלא אוכלים את מה שכולם אוכלים, אבל מנגד השכר הוא השליטה. מקבלים את השליטה בחזרה. כדי אבל באמת שהשליטה באמת תחזור באמת בצורה אמיתית, צריך לתקוף את העניין בשתי זוויות. יש את הזווית הפיזית, באמת. זה העניין הזה של באמת פשוט להפסיק להיכנס שוב ושוב לזירה עם מאכל שכל פעם מפסידים איתו. להפסיק לנסות לשלוט במה שלא מסוגלים לשלוט בו. מה שגורם ליציאה מהשליטה. זה הצד הפיזי. אבל יש גם את הצד המנטלי, הצד התודעתי,
זה לשנות את כל, כדי שבאמת תהיה שליטה, וזה לא רק עניין של אני בדיאטה ואני נסכנה ואני חוסכת מעצמי עכשיו, כן? כדי באמת לצאת ממנטליות הדיאטה הזאת, ובאמת כדי להרגיש אדון לגורל, גם בהקשר לאוכל, צריך לעבור איזשהו שינוי תודעתי, לשנות את כל הדו-שיח, את כל הדיאלוג עם האוכל, את הקשר עם האוכל. אני קצת מדמה את זה לכאילו, אני עשיתי על זה גם לייב, על העניין הזה של ללמוד לאהוב אוכל שאוהב אותנו בחזרה. כן? כמו חברה. כן? שאולי פעם אהבה, כאילו, היה שם קשר טוב וקשר של קרבה וזה, אבל עכשיו האוכל הזה הודף. כאילו, החברה הזאת הודפת, החברה הזאת לא רוצה להיות חברה שלך יותר, והיא פונה לך עורף, והיא אפילו אולי מעליבה אותך, או מזיקה לך, מה, תמשיכי כל פעם לרדוף אחריה שוב ושוב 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 ושוב, כאשר כמעט כל הסימנים שהיא לא אוהבת אותך, והיא לא רוצה להיות חברה שלך, אז זה אותו דבר עם האוכל, אבל זה באמת לשנות, זה תהליך שחייבים, ושום, אני לא מאמינה שיש איזשהו תהליך חד פעמי, שיכול באמת להביא לשינוי התודעתי הזה, זה משהו שצריך לאמן אותו, וצריך באמת לעבור תהליך עמוק ומשמעותי של תודעה, של דיבור פנימי, של נפש. וזה בדיוק שיטת יעד, השיטה שאני פיתחתי, עושה. יש גם תוכניות אחרות שעושות את זה, אבל אני אומרת שמי שרוצה, מי שחווה חוסר שליטה באוכל ורוצה לקבל את השליטה בחזרה, וניסה שוב ושוב ושוב אכילה במידה, וזה על לאכול הכל במידה, ולשלוט סתם דרך משמעת עצמית וכוח רצון, וזה לא עבד, אז אולי הגיע הזמן לנסות משהו אחר. אולי הגיע הזמן פשוט להפסיק לנסות לשלוט במה שלא ניתן לשלוט בו. יש אנשים שמסוגלים. אני לא אחת מהם. אני באמת כבר מעל 20 שנה, בחרתי בבחירה חופשית להיפרד ולהימנע ממאכלים שגורמים לי לאבד את זה באוכל, לאבד את השליטה. אין דבר כזה אצלי שוקולד אחד. זה כמו שהנרקומנים אומרים, כאילו נגעת נסעת, ככה אני עם שוקולד. עם דברים אחרים לא, אבל ככה אני עם כל המתוקים והבצקים. אז והיום, בגלל שאני בכלל לא מנסה לשלוט עליהם, בכל יתר האוכל יש לי שליטה מלאה. אני בוחרת לאכול מאכלים שאוהבים אותי בחזרה. אני בוחרת לאהוב אותם, ואני מסוגלת לעשות את זה. עכשיו, אל תחשבו שזה אומר שאף פעם לא מתחשק לי. יש חשקים. חשקים לאוכל עשיר והיפר טעים, זה טבעי. זה חלק אבולוציוני של המוח שלנו. אבל החשקים האלה, לא הופכים לתופעה שנקראת כמיהה, שכמיהה כבר אין ברירה, הדחף כל כך חזק שאני לא יכולה להימנע מלקחת, וזה אין לי. כבר מעל שנים, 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 אין לי כמיהה למתוקים ולבצקים, אני לא חייבת. לפעמים בא לי, ואני לא לוקחת, כי כשאני לא לוקחת, אז אני גם לא חייבת לקחת. אז הוויתור הזה גם, נותן טעם לחיים שלי שהוא כל כך הרבה טוב ועשיר מכל עוגה או כל ממתק או כל חטיף, שזה לגמרי לגמרי שווה. וזה גם בגלל שאני למדתי ויודעת גם ללמד אנשים אחרים איך לשנות את כל הדיבור הפנימי, כל התפיסה שלי, כל הדיאלוג שלי, כל הדיבור שלי עם אוכל הוא אחר לחלוטין ממה שהוא היה כל השנים האלה שניסיתי לשלוט ורק חוויתי את הכישלון שוב ושוב ושוב. אז אם זה מעניין אתכם, אתם יכולים להיכנס לקישור כאן למטה, כי סדנאות משקל בריא וראש חופשי, ההרשמה לינואר התחילה, ויש מתנה מיוחדת לאלה שנרשמות מוקדם. ואם יש אנשים שקבוצה לא מדבר, אולי רוצים תהליך של ליווי אישי, אפשר ליצור קשר איתי, ואני גם רוצה לאחל לכם, לכל אחד מכם,
שמחה, אושר, חוויה של חופש, ושבאמת תוכלו להנות מהחיים שלכם בכל התחומים. ואני רוצה לבקש מכם דבר נוסף. אם אתם צפיתם בסרטון הזה, או בהקלטה הזאת, או עכשיו בלייב אתם נמצאים כאן, ואני כל כך שמחה לראות אתכם כאן, ואתם חושבים על מישהו או מישהי במשפחה, או חברה, או שאולי אתם חושבים שכדאי להם לשמוע או לצפות בסרטון הזה, אז בבקשה, העבירו להם את זה הלאה. אולי תצילו אפילו נפש. אז שיהיה לכם המשך יום נפלא, נתראה שוב בשבוע הבא, יום שלישי, 3:30, בציפי לייב. להתראות.